אז באותם שנים בגרמניה אנחנו רואים הרבה דיבורים על אינטרס לאומי ועל העוצמה. אבל הדבר הפרדוקסלי הוא שלצד הדיבורים האלה על העוצמה, יש גם המון תחושות של נחיתות ושל חוסר ביטחון. גרמניה בסוף המאה ה-19 היא מעצמה אירופאית, צבאית ותעשייתית. אבל היא רואה את עצמה כמאוימת מכל צד. ויש אצלה הרבה כעס על אירופאים אחרים. כי מבחינת הלאומיות הגרמנית, האירופאים האחרים היו אחראים לפיצול של גרמניה במשך מאות שנים. כי הם לא היו מעוניינים בהקמה של גרמניה חזקה. והייתה אצל גרמנים תחושה שאירופאים זוממים להחליש את גרמניה. עכשיו, אותו דבר כמעט זהה באופן לחלוטין, אם תיקחו את השיח השמרני הלאומי ברוסיה היום, אותו דבר בדיוק. והתחושה הייתה שהמלחמה הבאה היא בלתי נמנעת. גרמניה ממוקמת באמצע היבשת בין שני גושים שצרים עליה. והיא חייבת להיות מעצמה חזקה כדי לשרוד. ברס לא היה נציג של הסדר הזה. הוא היה תוצר של המודרנה. אינטלקטואל וסופר מוצלח, שבצעירותו דווקא נשבע בקסם של תפיסה אינדיבידואליסטית רומנטית. וראה דווקא במימוש הסובייקטיביות של האישיות של האדם את תכלית החיים. בתקופה מסוימת הוא אפילו החשיב את עצמו לסוציאליסט. אלא שהוא גם התחיל להרגיש סלידה כלפי החברה המודרנית. הוא התחיל להרגיש שדווקא האינדיבידואליזם המודרני חוסם לנפש את הדרך לביטוי עצמי. החיים המודרניים בחברה הבורגנית מנתקים את האדם מהשורשים שלו. בן אדם הופך לנטול שורשים, בצרפתית דרסינה. יש לו רומן לדרסינה, נטולי שורשים. ואילו הזהות של האדם נבנית משתייכות אורגנית לסביבה שלו, לנוף שלו. ברס חשב על אומה צרפתית בדמות של מעגלי זהות אורגניים שנבנים זה על זה. והוא קרא לעצמו סוציאליסט לא כדי לאמץ צורה שמאלנית של הרפובליקניזם הדמוקרטי, אלא כדי להדגיש את תחיית האינדיבידואליזם ואת הראייה שלו את הצרפתים כקולקטיב אורגני אחד. הוא האמין שחברה קודמת ליחיד. ושהאופי של היחיד נקבע על ידי אופי הקולקטיב שלו הוא משתייך. ושהלאום הצרפתי הוא אישות אורגנית כזאת. שיש לו תכונות יסוד מסוימות. והתכונות האלה אינן רק תכונות תרבותיות אובייקטיביות, כמו השפה. אלא קיימת גם איזושהי רוח לאומית שנמצאת בתת התודעה שלנו. ומה שמקשר בינינו הוא בעצם העבר שלנו. העבר שלנו מגדיר את מה שאנחנו היום. ואנחנו קשורים זה לזה באמצעות העבר שלנו. אז אם נשתמש בביטוי של ברס, אנחנו קשורים על ידי הארץ והאבות שלנו. אם כי הקשר מהאבות איננו קשר דם במובן המילולי. ברס לא חשב שהצרפתים הם גזע. אלא שהקשר מהאבות הוא מן מיתוס תרבותי פסיכולוגי. מיתוס שנחרט בתודעה שלנו. אז זאת תפיסה אורגנית של הלאום. וללאום כזה יש אויבים. אבל האויבים האלה הם לא בהכרח אויבים חיצוניים. האויב העיקרי של הלאום הוא האויב הפנימי. מי שמנסה להרוס את הלאום מבפנים.
וכאן אפשר לראות הבדל בסיסי בין ברס והלאומיות האורגנית השמרנית שלו ללאומיות ליברלית. ברס חושב שקיים סוג של צרפתים שאינם צרפתים מספיק. בעיני לאומן ליברלי טיפוסי, אמירה כזאת היא חסרת משמעות. כי אם אתה אזרח צרפת, רוצה לחיות בצרפת, שפתך היא צרפתית, אז אתה חלק מהלאום. טוב, לאומן ליברלי יכול לומר שמיעוט תרבותי זר עלול לסכן את תרבות הלאום. אבל הוא בטח לא יכול לומר שצרפתי ששייך לתרבות הצרפתית איננו צרפתי אמיתי, או איננו צרפתי טוב מספיק. אבל לברס יש היגיון אחר. הלאום בעיניו זה לא אוסף של אזרחים שחיים במדינה, ואפילו לא אוסף של אזרחים שמדברים אותה שפה, או שקוראים אותם ספרים. הלאום זה קולקטיב אורגני שיש לו נפש מיוחדת. ואלה שמתכחשים לנפש הזאת, הם סכנה לאחידות האורגנית של הלאום. מי שנטול שורשים בתרבות האבות, מסכן את הלאום. עמדה של ברס בשנות ה-90 בנוגע לפרשת דרייפוס. פרשת דרייפוס הרי לא הייתה סתם ויכוח על אשמתו של בן אדם מסוים, אלא זה ויכוח חריף מאוד על הזהות הצרפתית. ויכוח שפיצל את הציבור הצרפתי לשני מחנות. פרשת דרייפוס הייתה עבור לאומנים מסוגו של ברס בגדר של קרב מאסף נגד הרפובליקה נטולת השורשים. הקרב שבו הם הפסידו דרך אגב, ושהסתיים בין השאר בהפרדה של הכנסייה הקתולית מהמדינה. עכשיו, יש כאן עניין שקצת מסבך את התמונה, וזה האנטישמיות. ברס היה אנטישמי. הוא חשב שיהודים אינם שייכים לאומה הצרפתית, שהם זרים, שחותרים תחת האומה. וכמובן שפרשת דרייפוס נשא אופי אנטישמי. אבל בעצם, מדוע שברס יחשוב כך? אבל דרייפוס, הוא היה קצין פטריוטי צרפתי שורשי. למרות שכמובן שמוצאו מאזור שהיה אז תחת הכיבוש הגרמני. וכמובן השם שלו, שם משפחה, הוא נשמע גרמנים. אז מדוע הוא לא יוכל להשתייך לאומה? אם עניין האבות הוא רק מיתוס, ולא ממש עניין של גזע. הרי מבחינה תרבותית הוא היה צרפתי לגמרי. ואנחנו רואים שאנטישמיות די נפוצה בקרב רבים מהלאומנים השמרנים. גם טרייצ'קי היה אנטישמי. אבל טרייצ'קי יכול היה לטעון שהאנטישמיות שלו לא סותרת את הלאומיות התרבותית שלו. כי הבעיה עם היהודים, במיוחד היהודים המזרחיים, זאת אומרת אלה שבאים מפולין, היא שהם אינם שייכים לתרבות הגרמנית. אבל עם היהודים שהתבוללו לגמרי, אין לו בעיה. אבל בצרפת לא היו כל כך יהודים פולניים. יהודי צרפת היו די מתבוללים ונאמנים לתרבות ולמדינה הצרפתית. אז מה הגורם שהופך את היהודי לשונה, ללא צרפתי? והגורם הזה הוא כמובן המוצא שלו, הגזע. וזה לא מקרה שהאיבה ליהודים בתקופה היא מקבלת אופי גזעני. גם המילה עצמה, אנטישמיות, הומצאה באותה תקופה, על מנת להדגיש שמה שמגדיר את היהודי זה לא התרבות, לא הדת, אלא הגזע. היהודים שייכים למה שנקרא הגזע השמי. וגם ברס לעתים קרובות התייחס ליהודים כאל גזע נפרד. אבל זה יוצר מעין מתח בתפיסת הלאומיות של ברס. כי בעיני ברס הצרפתים אינם גזע, הם רק אומה. ובדרך כלל הוא לא היה גזען. אבל כמו לאומנים אחרים,
כאשר הוא דיבר על יהודים, הוא הכניס רטוריקה גזענית אל תוך השיח שלו. אחרת, איך אפשר להסביר איבה כלפי יהודי מתבולל? זה פשוט חשוב לזה שהוא תמך בכנסייה הקתולית. אבל הוא תמך בה מבחינה תרבותית ולא מבחינה דתית. אבל התרבות של הכנסייה הקתולית זה לדאוג את היהודים. אבל רק לפני דקה אמרתי שהוא התייחס ליהודים כאל גזע. ותרבות של כנסייה קתולית היא לא בהכרח רק לרדוף את היהודים, זה גם לנצר את היהודים. דרייפוס, כמה שאני זוכר, היה קתולי. מה הבעיה איתו? אם כי אני לא יכול להתחייב לזה, צריך לבדוק. אבל, יכול להיות שלא. אבל בכל מקרה, והיו אז לא מעט יהודים, אינטלקטואלים יהודים צרפתיים, שמגדירו את עצמם כקתולים, אבל נתפסו גם כיהודים, אנרי ברקסון למשל, בוודאות. איך הוא מסביר את הסתירה הזאת, אדם? רוב הסתירות שמדברים על זה משהו שאנחנו עכשיו בדיעבד חושפים כאיזשהו מתח פנימי. הוא לא ראה את זה כשהוא דיבר, הוא לא ראה את הסתירה? עכשיו, אני לא יכול להגיד עכשיו, אני יכול להסתכל אם הוא יתייחס לנושא הזה. אבל כן אינטלקטואל הייתה ביקורת על זה בזמן שהוא הביא את התיאוריה? הייתה כמובן ביקורת על האנטישמיות, ביקורת עצומה על האנטישמיות מהצד הדרפיוסר. הוא היה, בסוף של דבר, הוא היה במיעוט האינטלקטואלי. אז בנקודה הזאת של היחס ליהודים, אנחנו רואים תופעה של שילוב בין רטוריקה לאומנית לרטוריקה גזענית. אבל זה לא שילוב קל, כי גזענות היא תפיסה די שונה מהלאומיות, ויש לה היסטוריה אינטלקטואלית משלה. ואומנם הגזענות הושאלה על ידי לאומנים על מנת להצדיק את האיבה ליהודים, אבל המקור האינטלקטואלי של גזענות בכלל איננו קשור ליהודים. בכלל, גזענות זו תפיסה שלא תמיד מסתדרת טוב עם הלאומיות. יש ביניהם מתחים פנימיים, ולאומן עקבי בדרך כלל התקשה להיות גזען. עוד אנחנו נשארים בתוך אירופה, הלאומיות מקשה על תפיסה הגזעית להתבסס. כי כמעט לכל לאומן ברור שאין תואר גזעי בלאום שלו. לאומן צרפתי, כמו ברס, מכיר טוב מאוד את המיתוס של ההיסטוריה הצרפתית. ולפיו הלאום הצרפתי נוצר מערבוב של לפחות שתי אוכלוסיות שונות, גלים ופרנקים. אבל מצד שני, נסיבות היסטוריות אחרות של המאה ה-19 דווקא הקלו על הופעת התיאוריות הגזעניות. קודם כל צריך לציין את ההתפשטות של ציוויליזציה אירופאית לאזורים אחרים, ואת הצעת הפרויקט הקולוניאלי. שהביא למגע גובר בין בני אדם לבנים לבני אדם מגזעים אחרים כמו שחורים שהמראה החיצוני שלהם מאוד שונה, והמגע הזה התרחש בתנאים של פער ברמת ההתפתחות הטכנולוגית, דבר שהקל על השתלטות של העמים האירופאים על עמים אחרים. ועלתה השאלה, מה יכול להסביר את ההבדלים הגדולים ברמת ההתפתחות של קבוצות שונות? ואחת התשובות המוצאות הייתה שההבדלים האלה הם תוצאה של הבדלים גזעיים. והתיאוריה הזאת צברה תאוצה, כי מבחינה רטורית היא הייתה מאוד משכנעת. די קשה להפיץ תפיסה גזענית לגבי אנשים שנראים דומים לך. אפילו הגזענות נגד היהודים לא כל כך קלה להפצה. כי לא תמיד אפשר לזהות יהודי ברחוב. אבל את השחור קל מאוד לזהות. ולכן מכיוון שאיש מהשורה רואה את הבדלים האלה מיד, הרבה יותר קל לשכנע אותו שההבדלים האלה הם הבדלים מהותיים. ושהפער ברמת הציוויליזציה והידע יכול להיות מוסבר על ידי הבדלים במראה. ולכן הפרקטיקות הגזעניות, שהן בדרך כלל נדירות, כן הפכו לתופעה נפוצה בחברות שבהן התקיים מגע מתמשך
בין קבוצות בעלות הבדלים חיצוניים שנתפסו כמשמעותיים, ובמיוחד כאשר קבוצה אחת שלטה בקבוצה אחרת, דוגמת דרום אפריקה או דרום ארצות הברית. עכשיו, היה עוד גורם אחד שהקל על התפשטות הגזענות במאה ה-19, וזה הפופולריות הגוברת של המדע. ואחד המדעים הפופולריים היה מדע של ביולוגיה. ובמאה ה-19, הגזענות בדרך כלל הציגה את עצמה כתפיסה מדעית. אז השילוב של מגע גובר עם הגזעים הלא לבנים, הפערים ההתפתחותיים בין אירופה לאזורים כמו, לאזורים באפריקה ואסיה, והפופולריות של התפיסות הביולוגיות יצרו קרקע פורייה להופעת התיאוריות הגזעניות. הגישה הגזענית בדרך כלל באה ביחד עם טענה שקיים אי שוויון בין הגזעים. וכאן זה ההפך מהלאומיות. אפילו הלאומנים הכי רדיקליים נהגו לטעון ברמה התיאורטית שגם אם כל הלאומים נבדלים זה מזה, אבל יש לפחות איזשהו סוג של שוויון, או הם ראויים לאותן זכויות. לעומת זאת, בעיני גזענים אי שוויון הוא דבר כמעט מובן מאליו. מה מסביר את ההבדל הזה? אז קודם כל, אפשר לומר שפשוט לאומיות וגזענות התפתחו בהקשרים שונים. הלאומיות הייתה תופעה פנים אירופאית, תופעה ששללה את האידיאל של מדינה אוניברסלית, ולכן היא רצתה להקים מדינות לאומיות באירופה, וברור שבאירופה מדינות הלאום העיקריות היו פחות או יותר שוות בכוחן. אז לאומן צרפתי בדרך כלל לא התכוון להשתלט לגמרי על גרמניה. ולאומן גרמני בדרך כלל לא התכוון להשתלט לגמרי על צרפת. למרות שהם רחשו אהדה. לא רחשו אהדה זה לזה. בעוד שהגזענות הייתה תופעה שהתפתחה בהקשר של יחסים בין העולם האירופאי לעולם הלא אירופאי. יחסים שהתאפיינו בהתבססות של שליטה אירופאית על אזורים אחרים של העולם. ולכן הגזענות התפתחה בהקשר של מצב של אי שוויון. ולעיתים קרובות נוח היה להשתמש בגזענות על מנת להצדיק מדיניות של אפליה. אין קשר הכרחי בין תפיסת עולם גזענית לעמדה פוליטית כלשהי, אבל בכל זאת קיים קשר היסטורי חזק בין הגזענות לתפיסות שנמצאות בצד הימני הרדיקלי של המפה הפוליטית. וברור מדוע. הרי גזענות היא תפיסה שמנוגדת לעיקרון האינדיבידואליזם ולאידיאל הקדמה, ואז קשה לשלב אותה עם ליברליזם. וזו תפיסה שדוגלת באי שוויון ביולוגי, ואז יש לה בעיה עם סוציאליזם. ולכן היא משתלבת טוב יותר עם סוגים מסוימים של השמרנות. בהיסטוריה המודרנית, כמעט כל חברה שאימצה תפיסה גזענית, הייתה נגועה באפליה קיצונית, שעבוד ואפילו רצח עם. ובשל כך, המילה גזענות קיבלה את הקונוטציות השליליות שלה. והסיבה לכך היא כנראה תמונה בדטרמיניזם הביולוגי של התפיסה. והדטרמיניזם הזה מבטל את השיפוט המוסרי ביחס לסוגים מסוימים של בני אדם. כי בכל תפיסה מוסרית חייבת להיות הנחה של חופש בחירה ברמה כלשהי. הנחה שלבני אדם יש אפשרות לשנות את מצבם ואת התנהגותם. התפיסות האחרות שדוגלות באי שוויון לפחות משאירות לכל בן אדם סיכוי תיאורטי להיות בן אדם אחר. אני יכול להתעשר. בן אדם ששייך ללאום אחד יכול להתבולל אל תוך לאום אחר.
אבל אם הגורם הביולוגי הוא זה שקובע, אז אין אפשרות של שינוי. אין אפשרות להגדרה עצמית של האדם. וברגע שקובעים את ההבדלים בין בני אדם על בסיס של אופי הביולוגי שלהם, כאן קצרה הדרך לדה-הומניזציה של הגזע הנחות. ואז לעתים קרובות, המסקנה היא לשעבד או אפילו לחסל גזע אחר. ולכן כאשר אנחנו רואים גזענות בדרום ארצות הברית, אנחנו גם רואים עבדות. ורצח עם לעתים קרובות מתבסס על תפיסה גזענית. זה לא רק מקרה של היהודים. אפשר לקחת למשל את הדוגמה של רצח עם ברואנדה. ברואנדה ליבה אתנית היה בסיס גזעי, כי יש הבדלים מובהקים במראה החיצוני בין טוצי להוטו. הבדלים שהקלו על הפצה של השנאה הגזעית. חלק מהלאומנים האירופאים התקשו לקבל גזענות. ברס לא היה גזען. וגם לאומן צרפתי הרבה יותר קיצוני מברס, שקראו לו שארל מורה, לא אימץ תפיסה גזענית. מורה היה עד כדי כך ריאקציונר שהוא סלד מעצם הרפובליקה הצרפתית ומהאמנות הרומנטית שהוא זיהה עם המודרנה. הוא חלם על החזרת המלוכה לצרפת ועל פיתוח התרבות הצרפתית על פי הדגמים הקלאסיים של המאה ה-17. הוא גם היה אנטישמי מובהק. הוא הצדיק התנגשויות בפוליטיקאים מהשמאל והוא אפילו שתף פעולה עם משטר וישי של פיטן. אבל אפילו הוא לא אימץ את תפיסת הגזע. כי תפיסה כזאת הייתה מערערת את האחדות של הלאום הצרפתי. ובכל זאת, מה שאנחנו רואים בנסיבות ההיסטוריות של אירופה של סוף המאה ה-19, הוא שלמרות כל ההבדלים בין לאומיות לגזענות, בשיח הפוליטי של אותה תקופה, מתחיל להסתמן שילוב בין השמרנות, הלאומיות והגזענות. והרטוריקה הגזענית ששואבת מתיאוריות מהסוג של גובינו הופכת לפופולרית בקרב מספר לא מבוטל של שמרנים אורגניים, אם כי לא רק אצלם. כי אנחנו, אם רוצים לנהל מדיניות קולוניאלית תוקפנית, התיאוריה של אי שוויון בין גזעים מאוד עוזרת. ואם אתה לאומן אורגני שרוצה להיות אנטישמי, גם כאן אתה יכול להשתמש במושגי הגזע, כמו שראינו אצל ברס. ואם אתה מתנגד חריף של הדמוקרטיה, אתה יכול להצדיק את הסלידה מההמונים באמצעות תפיסה גזעית. זאת אומרת, למרות שההקשר הרחב להתפשטות הגזענות, הוא היחסים בין העולם האירופאי לעולם הלא אירופאי, אפשר לנצל את הגזענות גם לצרכי פנים. ככל שהלאום יותר קטן, כך גובר הסיכוי שהלאומיות שתתפתח בו תהיה יחסית טהורה וגם נחמדה. כי הכי הרבה שלאום כזה יכול לצפות זה לזכות בעצמאות. כי אם הוא מתחיל לבקש יותר, מהר מאוד ימחקו אותו. אבל אם זה לאום גדול וחזק, אז הלאומיות שלו תלבש לעתים קרובות צורה פחות טהורה, ויכנסו אליהם מרכיבים אימפריאליסטיים. האומה תרצה לא רק להיות עצמאית, אלא גם להתעלות מעל אומות אחרות. יתרה מכך, אם לאום מסוים הוא גדול וחזק, אבל בנוסף יש לו תחושה שהוא מקופח ומאוים, אז כאן מדובר ממש בתערובת נפץ. כי נוצר כאן להט לאומי ותינה לאומית, שבאים בצירוף עם עוצמה אדירה. ואם אנחנו נסתכל על אירופה במאה ה-19, אנחנו נראה שני לאומים במצב כזה. איטלקים וגרמנים. מצד אחד שניהם לאומים גדולים וחזקים,
על מצד שני נבצר מהם במשך תקופה ארוכה לייסד מדינה לאומית. ולכן דווקא בהקשר של שתי החברות האלה אפשר היה לצפות שתיווצר בהן לאומיות די תוקפנית. ובאיטליה במאה ה-19 זה לא כל כך קרה, תהליך האיחוד התבצע שם על ידי אצולה ליברלית, מלוכנית, מתונה. אבל בגרמניה אכן הסתמנה מגמה בכיוון הזה. ולכן הדוגמה הגרמנית היא דוגמה טובה להתחיל איתה. כדי להראות הפיכה של לאומיות ליברלית ללאומיות גם יותר שמרנית, וגם יותר תקפנית. במחצית הראשונה של המאה ה-19 היה קיים בגרמניה קשר חזק בין הלאומיות לליברליזם. אמנם גם אז שרר מתח מסוים בין האידיאלים הליברליים לאידיאלים הלאומיים, למשל הרטוריקה של הלאומיות הגרמנית המוקדמת לא הייתה כל כך סובלנית. אם ניקח למשל תעמולן גרמני לאומי בשם ארנסט מוריץ ארנט, שאפשר לומר שהוא היה ליברל ושהחזון שלו היה אירופה של מדינות לאומיות, חופשיות, עצמאיות, שחיות זו לצד זו. אבל בזמן המלחמה נגד נפוליאון בשנת 1813 הוא כתב פמפלט שבו הוא דן בנושא של שנאה לאומית. האם השנאה הלאומית זה דבר טוב או דבר רע? האם היא מנוגדת לנוצרות או לא? וארנט אמר, השנאה הלאומית זה דבר טוב והכרחי. היא משתלבת מצוין עם, עם הנוצרות. מדוע? כי האל ברא את העולם כמקום מגוון. והוא רצה שתהיינה אומות נפרדות, שלא תתמזגנה זו עם זו. ואומנם האל השתיל בטבע האדם את תחושת האהבה, אבל הוא גם השתיל בו את תחושת השנאה. תחושה לא פחות טבעית. והשנאה הזאת מבורכת. כי בכך מובטח שכל עם יחיה לבדו, ולא יתמזג עם עמים אחרים. ולכן צריך לשנוא את הכובשים הצרפתים, ואת התרבות שלהם. ובנוסף, כמובן, כמו רבים מהלאומנים שבני תקופתו, ארנט היה די אנטישמי. אבל בכל זאת, עד שנת 1848, הלאומיות והליברליזם הסתדרו זה עם זה בגרמניה. ואומנם ככל מזוג אידיאולוגי, המזוג ביניהם לא היה מזוג קל, אך בסך הכל הוא היה די מוצלח. עכשיו, אחרי 1848, התמונה השתנתה. והדרך שבה בוצע האיחוד הפוליטי של גרמניה, גרמה לשינוי בלאומיות הגרמנית. האיחוד הפוליטי של המדינות הגרמניות התבצע בשנות ה-60. ב-1866 פרוסיה ניצחה את אוסטריה ואת מדינות דרום גרמניה והקימה קונפדרציה צפון גרמנית. וב-1871 כתוצאה מניצחון הפרוסיה על צרפת הושלם תהליך האיחוד של כל מדינות דוברות גרמנית למעט אוסטריה. והוקמה הקיסרות, הרייך הגרמני השני. והאיש שהוביל את האיחוד הזה היה ראש ממשלת פרוסיה דאז, אוטו פון ביסמרק. ביסמרק היה שמרן, ואילו רעיון האיחוד של גרמניה במאה ה-19 לא היה רעיון שמרני. הוא היה רעיון ליברלי מהפכני. הליברלים האמינו כי את שרידי הסדר האריסטוקרטי הישן ניתן לחסל רק באמצעות הקמה של מדינה מודרנית לאומית חזקה. מאותן סיבות, האצולה השמרנית של פרוסיה התנגדה
לרעיון של איחוד גרמניה. אבל ביסמרק הגיע למסקנה שאיחוד גרמניה זה דבר בלתי נמנע. ובמקום להתנגד לתהליך הזה, הוא חשב שהוא צריך להוביל אותו. והוא בא לליברלים ואמר, אתם רוצים איחוד גרמניה? בבקשה, תקבלו את מה שאתם רוצים. אבל האיחוד הזה לא יתבצע בדרך שלכם, הוא יתבצע בדרך שלי. הוא לא יתבצע בהקשר של שינויים חברתיים ופוליטיים מרחיקי לכת, אלא הוא יתבצע בצורה של סדרה של צעדים חד צדדיים, בלי רפורמות חברתיות וליברליות עמוקות. לא בדיבורים יושג האיחוד של גרמניה, אלא בברזל ובדם. וביסמרק קיים את מה שהוא הבטיח. הוא ניצר בשלוש מלחמות קצרות וכפה על אירופה את איחוד גרמניה. את מה שליברלים תמיד רצו. השמרנים המסורים התנגדו בהתחלה למדיניות הזאת של ביסמרק. כי הם חשבו שביסמרק מבצע את התוכנית הליברלית. והליברלים היו בדילמה. היו להם שני אידיאלים. האידיאל של החופש והאידיאל של גרמניה המאוחדת. הם חשבו ששני האידיאלים האלה קשורים זה לזה. אבל הנה, יש כאן ראש ממשלה שהצליח לבצע את האיחוד שהליברלים האלה לא הצליחו לבצע במשך עשרות שנים, ובלי להפוך לליברל. ואז הם היו צריכים להחליט האם הם ממשיכים להתנגד לביסמרק ולדרוש רפורמות ליברליות נוספות, או שהם נכנסים לקואליציה עם ביסמרק. ומה הם החליטו? מה? להצטרף, כמובן, הרוב. הרוב החליט לתמוך בביסמרק, כי עם ההצלחה לא מתווכחים. והליברלים שתמכו בביסמרק הקימו מפלגה חדשה, מפלגה לאומית ליברלית. אז ליברלים הלאומיים קיבלו מביסמרק את איחוד גרמניה. הם קיבלו גם כמה שנים של מדיניות של סחר חופשי. אבל בתמורה הם ויתרו על רפורמות בסדר החברתי. הם השלימו עם ההשפעה של האצולה המסורתית ושל הצבא בפוליטיקה של הרייך הגרמני, ובמיוחד של פרוסיה. עבור ליברלים רבים זו הייתה ברית טקטית. אמנם הם תמכו בביסמרק, אבל הם חשבו שזאת הדרך להביא לליברליזציה. כי רק בתנאי גרמניה מאוחדת ומתפתחת תיווצר הזדמנות לבצע רפורמות ליברליות. אבל היו ביניהם גם כאלה שלא ראו את הברית עם ביסמרק כברית טקטית, אלא שהם התחילו להזדהות עם האיש ועם מטרותיו. ועבור האנשים האלה כבר לא החופש היה האידיאל העיקרי, אלא מדינה עצמאית חזקה. ותם יש שאלות? כן. בגרמניה לא. בגרמניה לחלוטין לא, כי השמרנות, הכוחות השמרנים תמכו בשלטון של האצולה, והליברליזם בגרמניה הוא תמיד נשען וייצג את מעמדות הביניים מסוגים שונים, זה תלוי איזה סוג של ליברליזם. כי בגרמניה האצולה הייתה די ריאקציונית. כמובן, זה היה סקטור החקלאי של החברה. והיא לא רצתה, למשך שנים רבותיי, קשה לשכנע אותה לשחרר את הצמיתים, אחר כך להביא לרפורמות כלכליות שמקלות על סחר חופשי,
מה זה אומר סחר חופשי? זה סחר חופשי בתור גרמניה, זה גם מכסים משלמים שנוסעים ממדינה אחת למדינה אחרת. כן, אז כמובן התנגדה לרפורמות פוליטיות לכיוון של ממשל של נציגים. כן, כן, בבקשה. אמרת שככל של לאומיות גדלה יותר, אז יש לה יותר אופציה להיות לא צודקת. אולי צודקת, אבל תוקפנית, זה תלוי איך אתה מגדיר את הצדק, כן. כאילו כשקטנה הפוך, כן. נראה לך נכון גם היום, או שזה יותר תפס לתקופה? אני חושב שזה נראה נכון, אבל נראה נכון במובן של מגמה, ולא במובן של, במדעי חברה אין אף פעם 100%, אבל אני חושב שזה פחות או יותר נכון. ככל שאנחנו רואים לאומיות מודעת במדינה גדולה, אז אנחנו בדרך כלל נראה שיש לה אופי לא ליברלי, אנטי ליברלי ודי תוקפני ואימפריאליסטי. כן? כי אחרת אין לך משמעות מה זה להיות לאומן, כאילו מה זה להיות לאומן רוסי כרגע, כן? אז אחת האופציות זה פשוט לצמצם את שטח רוסיה ולהוציא ממנה את כל המחוזות לא רוסים, אבל איכשהו לאומנים רוסים לא נוטים, יש כאלה, אבל לא נוטים דווקא לבחור באופציה הזאת משום מה. כשהם רוצים לבחור? מה? לא עכשיו, אבל בשנות ה-90, אפילו פעם אחת מועמד לנשיאות, דווקא איש גנרל שדגל בשלטון יחסית אוטוריטרי, שטען שרוסיה צריכה בעצם לסגת מכל האזורים שהם לא רוסים, מתוך סיבות לאומניות, כן? אבל בדרך כלל איכשהו, כשיש לך משהו, נכסים, אז משום מה אתה לא כל כך רוצה להיפטר מנכסים, זה לא טבעי. אז ככל שיש לך יותר נכסים, אז אתה צריך להפעיל יד יותר קשה כדי להחזיק באותם נכסים, כן. יש דברים קטנים שדווקא היום כן מוכנים להשתמש בתוקפנות, זה נכון, גם אז היו מקרים כאלה, למשל סרביה. מדינה קטנה שהצליחה להכניס את כל אירופה למלחמה, למלחמת העולם גדולה, כדי להקים סרביה גדולה. בעצם הצליחה. יוגוסלביה נוצרה מתוך מלחמת העולם הראשונה, וזה בעצם היה רעיון מודע. כן, אבל שוב, זה מקרים מאוד מיוחדים, כן. דבר אחרון. אני אולי אחזור לשאלה שלי משבוע שעבר, שאולי אתה מדבר על העניין הזה של לאומיות שמקצינה בתור לאומנות? כי אמרת ש... חוץ בשפה העברית אין מילה כזו לאומנות, אבל כאילו, ההיבט הזה של לאומיות שגדלה ומתעצמת ואז היא הופכת ליותר מדי אקסקלוסיבית ויותר תוקפנית כלפי חוץ? כן, אני בכוונה נמנע באופן עקבי להשתמש במילה לאומני, כי אני רוצה להשתמש רק במילה אחת. אז יש לאומיות ובן אדם שדוגל בלאומיות הוא לאומן. כן? זה אלה מילים שאני משתמש. ברור שבדרך כלל, משתמשים במילה לאומנות כדי לסמן לאומיות שמקבלת אופי פחות ליברלי ויותר תוקפני. אבל מה שאני לא אוהב זה שלמילה הזאת ישר מתלוות קונוטציות ערכיות. כי אנחנו צריכים לגשת לדברים האלה כמדענים, ואנחנו לא יכולים לסמן באמצעות מילים את ה... יחס שלנו לתופעות מסוימות. אז כאשר מילה מסוימת מומצאת רק כדי לציין תופעה מסוימת בהקשר שלילי שלה, אז אני לא רוצה להשתמש במילה כזאת. זאת סיבה מדוע אני לא משתמש במושג הזה. כן? אוקיי. אז, עכשיו, אז מי שמסמל את השינוי האינטלקטואלי בין מלאומיות ליברלית ללאומיות יותר שמרנית, היה למשל היסטוריון גרמני בשם היינריך פון טרייצ'קה. שבשנות 50 טרייצ'קה היה אינטלקטואל ליברלי, אבל אם כי גם אז הוא היה די שונה מליברלים בבריטניה ובצרפת. למשל הוא טען שאידיאל החופש של הבריטים והצרפתים הוא יותר מדי אנרכי. שהחופש האמיתי יכול להתקיים בתוך מסגרת של חוקי המדינה. לכן המדינה היא תנאי הכרחי לחופש. אבל זו הייתה עמדה אפשרית עבור ליברל מרכז אירופאי טיפוסי. אבל בשנות ה-60, טרייצ'קי שינה את התפיסה שלו בצורה די משמעותית. הוא התפעל מביסמרק
והפך לאחד התומכים המובהקים שלו. והוא נהיה לאחד האידיאולוגים של הלאומיות הפרוסית השמרנית. לפני כן, המדינה בני טרייצ'קי, כמו גם בני ליברלים אחרים, הייתה רק אמצעי לכינון הסדר הליברלי. אבל מעכשיו, המדינה הפכה יותר ויותר לתכלית, שהסדר הפוליטי הליברלי משמש לה כאמצעי. טרייצ'קי תמך במדיניות התוקפנית של ביסמרק נגד מדינות גרמניות אחרות, וכאשר יותר מאוחר ביסמרק נטש את המדיניות הכלכלית הליברלית ואימץ את הקו הפרוטקציוניסטי, תעריפים, זרק את הליברלים החוצה, טרייצ'קי היה אחד הראשונים ליישר אותו את הקו. הוא עזב את שורות הליברלים והצטרף לשמרנים מתונים. אצל טרייצ'קי המדינה הופכת לדבר העיקרי. ולא סתם מדינה, אלא מדינה כשחקן בזירה הבינלאומית. ולכן, בעיני טרייצ'קי, מדיניות חוץ זה דבר העיקרי בפוליטיקה. ומדיניות פנים אמורה רק לשרת את צרכי מדיניות החוץ. לטרייצ'קי הייתה ראייה פסימית של יחסים בינלאומיים. הוא לא האמין בעולם ששורים בו הסכמה ויחסי ידידות בין אומות שונות. הוא ראה את העולם כזירה של תחרות מתמדת בין האומות. ובתחרות הזאת זוכה לא מי שמדבר יותר יפה, או מי שיש לו אידיאלים יותר יפים, אלא מי שיש לו עוצמה ממשית. הוא דיבר על מחט פוליטיק, הפוליטיקה של העוצמה. כדי לשרוד, מדינה צריכה להיות חזקה ואסרטיבית. מדינה כמעצמה, שיכולה להתחרות מול מעצמות אחרות. מדינה שכובשת מושבות, וכולי וכולי. אם כי טרייצ'קי לא היה ריאקציונר, הוא חשב שהמדינה חייבת להעניק חירויות רבות לאזרחים שלה. הוא תמך במודרניזציה כלכלית. ולמרות החשיבות שהוא ייחס למדינה, הוא לא ראה בה אישות אורגנית. כי בעיניו, המדינה והלאום הם שני דברים שונים. המדינה היא רק מסגרת, אם כי מסגרת מאוד חשובה, שבתוכה מתקיים הלאום. ואומנם קיימים אצל טרייצ'קי היבטים של לאומיות תרבותית די אסרטיבית. הוא טען למשל שהאומה צריכה להיות אחידה מבחינה תרבותית. כאשר צצו בגרמניה תנועות אנטישמיות שונות, טרייצ'קי היה אחד האינטלקטואלים המעטים של אותה תקופה שהביאו בגלוי אהדה לתנועות האנטישמיות האלה. הוא כתב מאמר מפורסם שנקרא יהודים עם האסון שלנו. הוא היה מוכן להשלים עם היהדות כדת נפרדת. אבל הוא טען שהבעיה עם היהודים היא שהם בעלי תרבות שונה. בעיקר כאלה שמהגרים לגרמניה מפולין. ושהם רואים את עצמם כלאום נפרד. לכן הם מהווים סכנה לאופי התרבותי של המדינה הגרמנית. והוא דרש מיהודים בעצם להתבולל לחלוטין לתוך הגרמניות. אבל ההיבטים האלה של לאומיות תרבותית לא הופכים את טרייצ'קי ליותר מדי שונה מליברלים גרמנים אחרים. רבים מהם חשבו שגרמניה המאוחדת לא תהיה יציבה כל עוד לא תושג אחידות תרבותית משמעותית. ובשנות ה-70 ביסמרק בקואליציה עם הליברלים ניהל את מה שקרוי קולטורקאמפ, מלחמת תרבות. נגד מי? מלחמת תרבות נגד הקתולים. החזון הפרוסי של ביסמרק היה להפוך את גרמניה למדינה בעלת תרבות פרוטסטנטית דומיננטית. מאבק דרך אגב הזה נכשל לחלוטין, ויותר מאוחר ביסמרק נטש את הליברלים ונכנס לקואליציה דווקא עם הקתולים. אז אפשר למצוא אצל טרייצ'קי היבטים של לאומיות תרבותית.
אבל הלאומיות שלו לא, היא לא לאומיות תרבותית ריאקציונית אורגנית. אין לטרייצ'קי נוסטלגיה לחוקים ולמנהגים המסורתיים של גרמניה. ואם למען המודרניזציה וצבירת הכוח, המדינה צריכה להרוס את המסגרות התרבותיות הישנות, אז זה בסדר. הוא הרי תמך בביסמרק. ואומנם ביסמרק היה שמרן, אבל הוא גם היה מבצע פרויקט שפטני של מודרניזציה. ואומנם הוא רצה לשמר את כוחה של האצולה, אבל איחוד גרמניה גם חיסל מסגרות מסורתיות רבות. ולכן היו כאלה בחברה הגרמנית שביקרו את ביסמרק מהכיוון השמרני. הם טענו שביסמרק הרס את המבנה המסורתי של גרמניה, ושהמיליטריזם ודגש על ההתפתחות הכלכלית הרסו את התרבות הגרמנית, את רוח האומה. טרייצ'קי, אבל בניגוד לאותם הוגים ביקורתיים, תמך בביסמרק לחלוטין. והוא חשב שלמדינה יש זכות לקבוע את אופי האומה ולכפות על האומה את החוקים שיובילו אותה לכיוון הנכון. הייתה לך שאלה? אנחנו מדברים על לאום. ומה זה לאום? זאת אומרת, זה קבוצה תרבותית של בני אדם. ושאלה שנייה, זה לא יהיה מצדיק את מה שהוא עשה עכשיו? הוא הרגע אמר שאנחנו, זאת אומרת, אנחנו לאומיים כי אנחנו רוצים לשמר את התרבות, ובשם השימור של התרבות אנחנו נעשה גרמניה חזקה. בלאומיות זה כל הזמן קורה. הלאומיות לרוב תמיד מדברת בשתי שפות במקביל. השפה הקונסטרוקטיביסטית, זאת אומרת, אנחנו עכשיו נבנה ואנחנו נקבע מה הלאום, וגם השפה המשמרת. כן? אנחנו נבקים למען תרבות האותנטית של האומה, אבל אנחנו עכשיו נקבע ונבנה את אותה תרבות האותנטית שהייתה קיימת אלף שנים. כאילו זה... זה לא סתירה אפילו, זה... אני גם יכול להסביר לך במובן המטה הפילוסופי מדוע זה לא בהכרח סתירה, אבל זאת תופעה, כן? בדרך כלל אין ללאומנים בעיה להרוס בתרבות הקיימת מה שהם לא אוהבים. אז דעתיו של טרייצ'קי דוגמה טובה לסוג של לאומיות שהתפשטה בגרמניה לקראת סוף מאה ה-19. בתודעה הלאומית הגרמנית של אותה תקופה, דגש על האינטרס הלאומי ועל מדיניות החוץ גבר לעתים קרובות על ענייני הפנים. ואפילו כאשר התנהלו ויכוחים בנושאי פנים, הם התנהלו בצילה של מדיניות חוץ. לא רק אצל שמרנים דרך אגב. ניקח למשל את מקס ובר, שהיה ליברל לאומי, וכאשר הוא מונה להיות פרופסור באוניברסיטת פרייבורג, הוא נשא הרצאה שבה הוא תקף את האצולה השמרנית של גרמניה. על מה? על כך שהיא דואגת יותר מדי לאינטרס המעמדי שלה ופחות לאינטרס הלאומי. ואיך היא עושה את זה? היא מעסיקה עובדים סלאבים, פולנים בעיקר, וגורמת להגירה של סלאבים אל תוך גרמניה. דבר שמחבל באינטרס הלאומי הגרמני במסגרת התחרות הכלכלית בין האומות. אז באותם שנים בגרמניה אנחנו רואים הרבה דיבורים על אינטרס לאומי ועל העוצמה. אבל הדבר הפרודוקסלי הוא שלצד הדיבורים האלה על העוצמה, יש גם המון תחושות של נחיתות ושל חוסר ביטחון. גרמניה בסוף המאה ה-19 היא מעצמה אירופאית, צבאית ותעשייתית. אבל היא רואה את עצמה כמאוימת מכל צד. ויש אצלה הרבה כעס על אירופאים אחרים. כי מבחינת הלאומיות הגרמנית, האירופאים האחרים היו אחראים לפיצול של גרמניה במשך מאות שנים. כי הם לא היו מעוניינים בהקמה של גרמניה חזקה. והייתה אצל גרמנים תחושה שאירופאים זוממים להחליש את גרמניה. עכשיו, אותו דבר
כמעט זהה באופן מלאכותי, אם תיקחו את השיח השמרני הלאומי ברוסיה היום, אותו דבר בדיוק. והתחושה הייתה שהמלחמה הבאה היא בלתי נמנעת. גרמניה ממוקמת באמצע היבשת בין שני גושים שצרים עליה. והיא חייבת להיות מעצמה חזקה כדי לשרוד. לכן למשל היא זקוקה לשטח גדול יותר. כי יש לה אוכלוסייה רבה שדחוסה בשטח יחסית קטן. ואז צץ המושג של מרחב מחיה. לגרמניה אין מספיק מרחב מחיה. וחוץ מזה, תחושת הנחיתות של גרמניה, תחושה שבהתפתחות שלה היא מפגרת אחר מדינות אחרות, מעוררת תגובה של גם אני רוצה. כן. למה לאנגליה יש מושבות, לצרפת יש מושבות, ולנו אין כל כך מושבות. גם אנחנו רוצים. למה לאנגליה יש צי, ולנו אין צי. אז גם אנחנו רוצים. אז זה היה אופי של לאומיות הגרמנית בסוף המאה ה-19. לאומיות ליברלית למחצה, שכבר פחות מתעניינת ברפורמות ליברליות בתוך המדינה, ויותר מתעניינת בצבירת העוצמה הצבאית והכלכלית במדיניות חוץ תוקפנית, ובכפייה של זהות פרוסית פרוטסטנטית על הרייך הגרמני כולו. אבל אנחנו עדיין לא רואים כאן לאומיות אנטי-ליברלית מובהקת. כי אפשר לטעון שהאובססיה עם מדיניות החוץ ועם העוצמה הייתה מעין חבלי לידה של אומה שבמשך מאות שנים לא הייתה לה מדינה משלה. והאובססיה הזאת לא תורגמה לתפיסה אנטי-ליברלית. בכל זאת, המפלגה העיקרית שהצגה את הלאומיות הגרמנית הייתה מפלגה ליברלית לאומית. ביסמרק והזמיר שלו טרייצ'קה, למרות שהם אימצו תפיסות שמרניות יותר, עדיין דגלו במודרניזציה פוליטית וכלכלית. מבחינה מסוימת הם היו חלק מהפרויקט הליברלי הגדול. ועל מנת לראות את הלאומיות השמרנית האנטי-ליברלית בצורה הטהורה ביותר, כדאי שנסתכל על הוגים אחרים. הוגים שהלאומיות השמרנית שלהם מתבטאת לא רק במדיניות החוץ הכוחנית, אלא גם בדחייה מוחלטת של הליברליזם בבית. ועל מנת לראות סוג כזה של לאומיות, כדאי לפנות לצרפת. עכשיו, צרפת בסוף מאה ה-19, זו מדינה שלא היינו מצפים שתיווצר שם לאומיות לוהטת כלשהי. כי אם הייתה אז באירופה מדינת לאום יציבה, זו הייתה צרפת. מדינה ותיקה, מבוססת, בעלת תרבות אחידה ומוניטין תרבותי בעולם, בלי מיעוטים מוגדרים. אז יש מדינת לאום מגובשת, כן, מה לעשות? הפסידה לפרוסיה במלחמה, איבדה שני מחזות, אבל קורה. אז מדינה שמבוססת על עקרון ריבונות האומה, שוללת פריבילגיות של אצולה, אז נדמה שאין כאן צורך בלאומיות. ונשאר רק לנהל דיון לגבי האופי של המדינה. האם היא צריכה להיות ליברלית, סוציאליסטית, מלוכנית, שמרנית? ובגדול הציפיות שלנו מתממשות. כשאנחנו מסתכלים על צרפת, הלאומיות לא משחקת תפקיד מרכזי אצל מרבית הכוחות הפוליטיים. כי מה כבר אפשר לבקש? מדינה עצמאית כבר יש. אחידות תרבותית יש. מושבות יש והרבה. כבוד מצד האחרים יש די הרבה. ובניגוד לגרמניה לצרפת אין רגשי נחיתות. דווקא להפך. יש לה מספיק ביטחון עצמי כדי שהיא לא תהיה מוטרדת יותר מדי לגבי מה אחרים חושבים עליה. אבל הלאומיות כן הפכה לנושא בצרפת, ובמיוחד בצד מסוים של המפה הפוליטית. נוצרה בצרפת מעין סימביוזה בין שמרנות מסוג מסוים ללאומיות.
עכשיו, הכוחות הפוליטיים הדומיננטיים בצרפת של סוף המאה ה-19 היו ימין מרכז ליברלי ושמאל מרכז רפובליקני רדיקלי. ובשנות ה-70 הוקמה בצרפת רפובליקה ליברלית. סוף סוף התבסס בצרפת משטר שאולי אפשר לראות לו כמימוש של חזון מסוים של מהפכה הצרפתית. זאת אומרת, בניגוד לגרמניה, ששם המודרניזציה הונהגה על ידי אליטה אריסטוקרטית שמרנית, בצרפת היא הונהגה על ידי בורגנות ליברלית, שהאמינה בחזון של המהפכה וברעיון של קדמה. אבל היו בצרפת אנשים שהתנגדו לרפובליקה הליברלית הזאת. הם לא אהבו כל כך את המהפכה הצרפתית ואת החזון שהיא הצגה. למשל, שמרנים מסורתיים. והשמרנים המסורתיים היו בעצם מנוכרים מהמשטר ומערכים של הרפובליקה. אבל איזו חלופה אידיאולוגית ממשית הם יכלו להציע? עד כמה בכלל הם היו רלוונטיים בתקופה של חברת ההמונים? באחת ההרצאות הקודמות אני אמרתי שלליברליזם הקלאסי היו בעיות רציניות עם חברת ההמונים. כי הליברליזם קלאסי היה מאוד אינדיבידואליסטי וסלד מההמון. אבל לכוחות השמרניים הקלאסיים הבעיה הייתה עוד יותר גדולה. כי שמרן טיפוסי בתקופה שלאחר מהפכה הצרפתית רצה לשמר את הסדר האריסטוקרטי הישן עד כמה שאפשר. אבל בחברת ההמונים לא היה לכך שום סיכוי. כאשר העם כולו רשאי להצביע, לא נראה שהעם ישמח להכיר בפריבילגיות של קבוצה קטנה של בני אדם. אז בגרמניה השמרנות הסתגלה למציאות החדשה באמצעות אימוץ של פרויקט ליברלי לאומי. אבל בצרפת הפרויקט הזה בוצע על ידי הליברלים עצמם. והשמרנים המסורתיים הם כאילו בחוץ. ואז נוצרה סימביוזה אולי התהורה ביותר בין שמרנות אנטי-ליברלית ללאומיות. נוצר דפוס חדש של שמרן שהוא גם לאומן. השמרנים הטיפוסיים של אירופה של הדורות הקודמים פחדו מהלאומיות. כי הלאומיות דיברה על אחדות האומה ועל הרס של היררכיה מסורתית בתוך החברה. אבל שמרנים מסוימים בסוף המאה ה-19 הבינו שאין לשמרנות סיכוי אם היא לא תגייס את האמונים לצדה. ומכיוון שביבשת אירופה לשמרנות הקלאסית לא היו לכך כלים אידיאולוגיים מתאימים, אחד הפתרונות היה יכול להיות לעזר בכלים של אידיאולוגיה אחרת, אידיאולוגיה לאומית. ומצדם, הלאומנים הרדיקליים שהתאכזבו מהליברליזם יכלו לאמץ סוג מסוים של שמרנות נוסטלגית. ואת הדוגמה לסוג כזה של שמרנות לאומית אפשר למצוא אצל מוריס ברס. השמרנות שלו לא הייתה פועל יוצא של הצמדות אינסטינקטיבית לשרידי הסדר האריסטוקרטי כמו אצל איזה אציל גרמני. סדר כזה לא היה רלוונטי עבור צרפת. וברס לא היה נציג של הסדר הזה. הוא היה תוצר של המודרנה. אינטלקטואל וסופר מוצלח שבצעירותו דווקא נשבע בקסם של תפיסה אינדיבידואליסטית רומנטית. וראה דווקא במימוש הסובייקטיביות של האישיות של האדם את תכלית החיים. בתקופה מסוימת הוא אפילו החשיב את עצמו לסוציאליסט. אלא שהוא גם התחיל להרגיש סלידה כלפי החברה המודרנית. הוא התחיל להרגיש שדווקא האינדיבידואליזם המודרני חוסם לנפש את הדרך לביטוי עצמי.
החיים המודרניים בחברה הבורגנית מנתקים את האדם מהשורשים שלו. בן אדם הופך לנטול שורשים, בצרפתית דרסיני. יש לו רומן לדרסיני, נטולי שורשים. ואילו הזהות של האדם נבנית משתייכות אורגנית לסביבה שלו, לנוף שלו. ברס חשב על אומה צרפתית בדמות של מעגלי זהות אורגניים שנבנים זה על זה. החל מהפטריוטיות כלפי המחוז שבו נולדת וכלה בתחושת השייכות לאומה הצרפתית האורגנית כולה. ואחד הדברים שברס דווקא לא אהב בצרפת המודרנית היה האופי הריכוזי שלה. בניגוד ללאומן גרמני כמו טרייצ'קה שדגל בצנטרליזציה של המדינה הגרמנית, ברס, כמו רבים ממבקרי צרפת המודרנית, הליברלית, דווקא דגל בדצנטרליזציה של צרפת, בחיזוק של הזהות המקומית של המחוזות. בנסיבות אחרות, הדגש הזה על דצנטרליזציה יכול לסמן דווקא תפיסת עולם ליברלית. אבל בהקשר הספציפי של צרפת בסוף המאה ה-19, הדגש הזה אצל ברס בא דווקא בחבילה אחת עם סלידה מהליברליזם. ברס היה מבקר חריף של המודרנה הבורגנית ושל רוח המהפכה הצרפתית, שלדעתו החדירו ערכים אינדיבידואליסטיים לצרפת והרסו את המסגרות המסורתיות של החיים הלאומיים. אז ברס החשיב את עצמו במשך זמן מה לסוציאליסט, אבל הסוציאליזם שלו היה די שונה מהסוציאליזם של הזרם המרכזי בתנועה הסוציאליסטית בצרפת. הזרם המרכזי ראה את עצמו כממשיך של המסורת הדמוקרטית הרפובליקנית שנגזרה מהמהפכה הצרפתית. בעוד שברס היה מתנגד חריף של אותה מסורת. והוא קרא לעצמו סוציאליסט לא כדי לאמץ צורה שמאלנית של הרפובליקניזם הדמוקרטי, אלא כדי להדגיש את תחיית האינדיבידואליזם ואת הראייה שלו את הצרפתים כקולקטיב אורגני אחד. הוא האמין שחברה קודמת ליחיד, ושהאופי של היחיד נקבע על ידי אופי הקולקטיב שלו הוא משתייך. ושהלאום הצרפתי הוא אישות אורגנית כזאת, שיש לו תכונות יסוד מסוימות. והתכונות האלה אינן רק תכונות תרבותיות אובייקטיביות, כמו השפה, אלא קיימת גם איזושהי רוח לאומית שנמצאת בתת התודעה שלנו. ומה שמקשר בינינו הוא בעצם העבר שלנו. העבר שלנו מגדיר את מה שאנחנו היום. ואנחנו קשורים זה לזה באמצעות העבר שלנו. אז אם נשתמש בביטוי של ברס, אנחנו קשורים על ידי הארץ והאבות שלנו. אם כי הקשר מאבות איננו קשר דם במובן המילולי. ברס לא חשב שהצרפתים הם גזע, אלא שהקשר מאבות הוא מן מיתוס תרבותי פסיכולוגי, מיתוס שנחרט בתודעה שלנו. אז זאת תפיסה אורגנית של הלאום. וללאום כזה יש אויבים. אבל האויבים האלה הם לא בהכרח אויבים חיצוניים. האויב העיקרי של הלאום הוא האויב הפנימי. מי שמנסה להרוס את הלאום מבפנים. וכאן אפשר לראות הבדל בסיסי בין ברס והלאומיות האורגנית השמרנית שלו ללאומיות ליברלית. ברס
חושב שקיים סוג של צרפתים שאינם צרפתים מספיק. בעיני לאומן ליברלי טיפוסי, אמירה כזאת היא חסרת משמעות. כי אם אתה אזרח צרפת, רוצה לחיות בצרפת, שפתך היא צרפתית, אז אתה חלק מהלאום. טוב, לאומן ליברלי יכול לומר שמיעוט תרבותי זר עלול לסכן את תרבות הלאום. אבל הוא בטח לא יכול לומר שצרפתי ששייך לתרבות הצרפתית איננו צרפתי אמיתי, או איננו צרפתי טוב מספיק. אבל לברס יש היגיון אחר. הלאום בעיניו זה לא אוסף של אזרחים שחיים במדינה, ואפילו לא אוסף של אזרחים שמדברים אותה שפה, או שקוראים אותם ספרים. הלאום זה קולקטיב אורגני שיש לו נפש מיוחדת. ואלה שמתכחשים לנפש הזאת, הם סכנה לאחידות האורגנית של הלאום. מי שנטול שורשים בתרבות האבות, מסכן את הלאום. מי עם האנשים האלה? אינטלקטואלים, ליברלים, בנקאים, יהודים, כל מיני. יחד עם זאת, ברס לא היה ריאקציונר, הוא לא חשב שאפשר להחזיר את המלוכה לצרפת. האצולה החזקה חוסלה, והיא כבר לא תוכל לשמש בסיס למשטר מלוכני. לכן צריך להכיר ברפובליקה. אבל צריך לשנות את פני הרפובליקה. להפוך אותה לרפובליקה לאומית יותר. אפילו ברפובליקה כפי שעכשיו עדיין קיימים מוסדות חברתיים ששומרים על הלאום. למשל כנסייה. ברס לא היה איש דתי או איש מאמין, אבל הוא תמך בכנסייה. כי הרוח הלאומית הצרפתית מאוד קשורה לקתוליות. והכנסייה היא אחד המוסדות שמקשר אותנו לאבות שלנו. או מוסד אחר הוא צבא. מוסד פטריוטי לאומי. שאותו האינדיבידואליסטים נטולי שורשים מנסים בכל כוחם להרוס. אז הכנסייה והצבא נמנים עם המוסדות שמגינים על האומה. וזה מוביל אותנו לעמדה של ברס בשנות ה-90 בנוגע לפרשת דרייפוס. פרשת דרייפוס הרי לא הייתה סתם ויכוח על אשמתו של בן אדם מסוים, אלא זה ויכוח חריף מאוד על הזהות הצרפתית. ויכוח שפיצל את הציבור הצרפתי לשני מחנות. אלה שתמכו בדרייפוס היו בדרך כלל, לא כולם, ליברלים רפובליקנים שתמכו ברפובליקה, באינדיבידואליזם, בחילוניות. ואלה שהיו נגד דרייפוס היו בדרך כלל, לא כולם, שמרנים, קתולים ומתנגדי אינדיבידואליזם. וברס נהיה לאחד הדוברים הבולטים ביותר של הצד האנטי-דרייפוסרי. פרשת דרייפוס הייתה עבור לאומנים מסוגו של ברס בגדר של קרב מאסף נגד הרפובליקה נטולת השורשים. הקרב שבו הם הפסידו דרך אגב, ושהסתיים בין השאר בהפרדה של הכנסייה הקתולית מהמדינה. עכשיו, יש כאן עניין שקצת מסבך את התמונה, וזה האנטישמיות. ברס היה אנטישמי. הוא חשב שיהודים אינם שייכים לאומה הצרפתית, שהם זרים, שחותרים תחת האומה. וכמובן שפרשת דרייפוס נשא אופי אנטישמי. אבל בעצם, מדוע שברס יחשוב כך? נכון, יש הרבה יהודים בקרב האינטליגנציה והבורגנות הקוסמופוליטית נטולת השורשים. ברס גם אשים שיהודים מביאים
צפת את הרוח הליברלית הגרמנית, כן. אז אבל דרייפוס עצמו לא היה כזה. הוא לא היה אינטלקטואל מנותק. הוא לא היה בנקאי. הוא היה קצין פטריוטי צרפתי, שורשי. למרות שכמובן שמוצאו מאזור שהיה אז תחת הכיבוש הגרמני. וכמובן השם שלו, שם משפחה, הוא נשמע גרמנים. אז מדוע הוא לא יוכל להשתייך לאומה? אם עניין האבות הוא רק מיתוס ולא ממש עניין של גזע. הרי מבחינה תרבותית הוא היה צרפתי לגמרי. ואנחנו רואים שאנטישמיות די נפוצה בקרב רבים מהלאומנים השמרנים. גם טרייצ'קי היה אנטישמי. אבל טרייצ'קי יכול היה לטעון שהאנטישמיות שלו לא סותרת את הלאומיות התרבותית שלו. כי הבעיה עם היהודים, במיוחד היהודים המזרחיים, זאת אומרת אלה שבאים מפולין, היא שהם אינם שייכים לתרבות הגרמנית. אבל עם היהודים שהתבוללו לגמרי, אין לו בעיה. אבל בצרפת לא היו כל כך יהודים פולניים. יהודי צרפת היו די מתבוללים ונאמנים לתרבות ולמדינה הצרפתית. אז מה הגורם שהופך את היהודי לשונה, ללא צרפתי? והגורם הזה הוא כמובן המוצא שלו, הגזע. וזה לא מקרה שהאיבה ליהודים בתקופה היא מקבלת אופי גזעני. גם המילה עצמה, אנטישמיות, הומצאה באותה תקופה, על מנת להדגיש שמה שמגדיר את היהודי זה לא התרבות, לא הדת, אלא הגזע. היהודים שייכים למה שנקרא הגזע השמי. וגם ברס לעתים קרובות התייחס ליהודים כאל גזע נפרד. אבל זה יוצר מעין מתח בתפיסת הלאומיות של ברס. כי בעיני ברס הצרפתים אינם גזע. הם רק אומה. ובדרך כלל הוא לא היה גזען. אבל כמו לאומנים אחרים, כאשר הוא דיבר על יהודים, הוא הכניס רטוריקה גזענית אל תוך השיח שלו. אחרת, איך אפשר להסביר איבה כלפי יהודי מתבולל? זה פשוט קשור לזה שהוא תמך בכנסייה הקתולית. אבל הוא תמך בה מבחינה תרבותית ולא מבחינה דתית. אבל התרבות של הכנסייה הקתולית זה לדאוג את היהודים. אבל רק לפני דקה אמרתי שהוא התייחס ליהודים כאל גזע. ותרבות של הכנסייה הקתולית היא לא בהכרח רק לרדוף את היהודים, זה גם לנצר את היהודים. דרייפוס, כמה שאני זוכר, היה קתולי. מה הבעיה איתו? אם כי, אני לא יכול להתחייב לזה, צריך לבדוק. אבל, יכול להיות שלא. אבל, בכל מקרה, והיו אז לא מעט יהודים, אינטלקטואלים יהודים צרפתיים, שמגדירו את עצמם כקתולים, אבל נתפסו גם כיהודים. אנרי ברקסון, למשל, בוודאות. איך הוא מסביר את הסתירה הזאת, אדם? רוב הסתירות שמדברים על זה משהו שאנחנו עכשיו בדיעבד חושפים כאיזשהו מתח פנימי. הוא לא ראה את זה כשהוא דיבר, הוא לא ראה את הסתירה פנימית? עכשיו, אני לא יכול להגיד עכשיו, אני יכול להסתכל אם הוא יתייחס לנושא הזה. אבל כאינטלקטואל הייתה ביקורת על זה בזמן שהוא הביא את ה... הייתה כמובן ביקורת על אנטישמיות, ביקורת עצומה על אנטישמיות מהצד הדרפיוסרי. הוא היה, בסוף של דבר, הוא היה במיעוט האינטלקטואלי. אז בנקודה הזאת של היחס ליהודים, אנחנו רואים תופעה של שילוב בין רטוריקה לאומנית לרטוריקה גזענית. אבל זה לא שילוב קל. כי גזענות היא תפיסה די שונה מהלאומיות. ויש לה היסטוריה אינטלקטואלית משלה. ואומנם הגזענות הושאלה על ידי לאומנים על מנת להצדיק את האיבה ליהודים, אבל המקור האינטלקטואלי של גזענות בכלל איננו קשור ליהודים.
בכלל, גזענות זו תפיסה שלא תמיד מסתדרת טוב עם הלאומיות. יש ביניהם מתחים פנימיים. ולאומן עקבי בדרך כלל התקשה להיות גזען. וכדי להבין מדוע, אנחנו צריכים להסתכל על האידיאולוגיה הגזענית. עכשיו, המילה גזענות בשיח הציבורי העכשווי עברה אינפלציה. ואיבדה את מרבית המשמעויות שלה. כשהיום אומרים גזענות, אחרים, אני תמיד מנסה לא להתרשל בשימוש במילים, כמו עם המקרה של אומנות, אז משתמשים במילה הזאת סתם כקללה, או לכל יותר כמילה שבאה לסמן איבה על רקע אתני כלשהו. אבל האינפלציה הזאת היא תופעה של תקופה האחרונה. קודם מילה גזענות, ולפני זה המושג תורת הגזע, אפילו בשיח ציבורי רחב נעשה משמעות די ברורה וממוקדת. והמשמעות הזאת היא המקור לקנוטציות כל כך שליליות שבדרך כלל נדבקות למילה גזענות. כי בעתיות שמייחסים לגזענות היא דווקא בכך שהיא איננה איבה אתנית רגילה. שאנחנו פוגשים את אותה איבה אתנית כמעט בכל מקום ובכל זמן בהיסטוריה. גזענות היא תופעה מאוד מוגדרת וספציפית. והשימוש התדיר במושג גזענות בשיח עושה רושם שהאידיאולוגיה גזענית והפרקטיקה הגזענית הן תופעות מאוד שכיחות. אבל אני רוצה לטעון את ההפך. האידיאולוגיה גזענית טהורה היא תופעה מאוד נדירה. והיא אופיינית להקשרים היסטוריים ספציפיים מאוד. והגזענות האירופאית שאני הולך לדבר עליה היא תופעה מודרנית ספציפית. שנוצרה מתוך נסיבות אינטלקטואליות ספציפיות. אבל לפני שאני הולך להגדיר את המאפיינים העיקריים של גזענות, אני צריך להסביר מדוע בעצם קיים דימוי שהגזענות היא תופעה עתיקה ורווחת. טוב, אני מקווה שאתם יודעים שהגזענות מגדירה את הזהות של האדם לפי המוצא הפיזי שלו, הדם שלו. גזע זה מושג ביולוגי. ולפני הופעת הציביליזציה, המבנה של החברות האנושיות היה בדרך כלל מבנה שבטי. ומה זה שבט? שבט זה מבוסס על קשרי דם משפחתיים. שבט זה בעצם משפחה מורחבת. ולכן אפשר לחשוב שבאופן כללי מבנה שבטי הוא מבנה שמבוסס באיזשהו מובן על עקרון הגזע. אם לא במודע, אז לפחות ברמת ההתנהגות. לכן נראה כי יש היגיון בלומר שהעולם הפרמודרני כולו היה במובן מסוים עולם גזעני. אבל לדעתי זאת תהיה טעות. כי המחקר האנתרופולוגי וההיסטורי דווקא מראה לנו שהפרקטיקות של הזהות השבטית הפרימיטיבית במרבית המקרים אינן פרקטיקות גזעניות. ודווקא אותן תרבויות שכן הגיעו לרמה מסוימת של ציביליזציה, דווקא הן לעתים קרובות פיתחו תפיסה גזעית יותר מובהקת. למשל, התונאים שהיו בעלי תרבות מפותחת, ראו את עצמם כגזע. על פי החוק שלהם, אם לא נולדת אתונאי, לא יכולת להפוך לאתונאי. אבל זאת בדרך כלל איננה פרקטיקה של שבט פרימיטיבי. מסיבה פשוטה. כמעט שום שבט לא יכול לשמר את עצמו לאורך זמן, אם הוא ינסה לשמור על תוהר הגזע שלו. כי המחלות והמלחמות יוצרות מצבים של סכנת ההכחדה. והדרך היחידה
עבור השבט לשמר את עצמו, היא לצרף אליו בני אדם חדשים. אבל איך בני אדם חדשים שאינם שייכים למשפחה, יכולים להשתלב בתוך השבט, שהוא בעצם משפחה? וכאן נכנסת תופעה שקיימת בהרבה מאוד שבטים ועמים לא מפותחים. וזאת הפיקציה של האימוץ. ואנחנו מוצאים את הפיקציה של האימוץ בשחר ההיסטוריה הרומית, או בחוק ההודי, או אצל העמים הילידים בצפון אמריקה. נניח ששבט תופס שבוי משבט אחר, אז שהוא הורג את השבוי הזה, או שהוא מאמץ אותו, הופך אותו לבן משפחה, לחבר מלא בשבט. אז המוסד של גיור בדת היהודית זה לא מוסד ייחודי. זה מוסד שקיים בצורה זו או אחרת במרבית החברות. ולכן ההיסטוריה האנתרופולוגית של האנושות היא הרבה יותר היסטוריה של ערבובים בין גזעים. והגזענות העקבית איננה אופיינית לחברות האנושיות. וגם מצב הדברים באירופה לא תמיד היטיב עם התפיסות הגזעניות. קודם כל באירופה שררה דת נוצרית, שזו דת אוניברסלית, שטוענת שלכל בן אדם יש סיכוי לזכות בחיי הנצח, אם הוא בעל אמונה ומידה טובה. ושההבדל החשוב הוא בין הצדיקים לרשעים, והנוצרות דיברה על אחדות המין האנושי. ואומנם בהקשרים מסוימים נוצרות כן השתלבה עם הגזענות, אבל לרוב היא הייתה מכשול להתפתחות הגזענות. עכשיו, במאות 18 ו-19 הופיעו תפיסות ששמו את הדגש על ההבדלים בין קבוצות האנושיות. למשל, על הבדלים תרבותיים בין לאומים שונים. אבל כל עוד אנחנו נשארים בתוך אירופה, הלאומיות מקשה על תפיסה הגזעית להתבסס. כי כמעט לכל לאומן ברור שאין טוהר גזעי בלאום שלו. לאומן צרפתי, כמו ברס, מכיר טוב מאוד את המיתוס של ההיסטוריה הצרפתית. ולפיו הלאום הצרפתי נוצר מרבוב של לפחות שתי אוכלוסיות שונות, גלים ופרנקים. אבל מצד שני, נסיבות היסטוריות אחרות של המאה ה-19 דווקא הקלו על הופעת התיאוריות הגזעניות. קודם כל צריך לציין את ההתפשטות של הציוויליזציה האירופאית לאזורים אחרים, ואת הצעת הפרויקט הקולוניאלי, שהביא למגע גובר בין בני אדם לבנים לבני אדם מגזעים אחרים כמו שחורים, שהמראה החיצוני שלהם מאוד שונה. והמגע הזה התרחש בתנאים של פער ברמת ההתפתחות הטכנולוגית. דבר שהקל על השתלטות של העמים האירופאים על עמים אחרים. ועלתה השאלה, מה יכול להסביר את ההבדלים הגדולים ברמת ההתפתחות של קבוצות שונות? ואחת התשובות המוצעות הייתה שההבדלים האלה הם תוצאה של הבדלים גזעיים. והתיאוריה הזאת צברה תאוצה, כי מבחינה ריטורית היא הייתה מאוד משכנעת. די קשה להפיץ תפיסה גזענית לגבי אנשים שנראים דומים לך. אפילו הגזענות נגד היהודים לא כל כך קלה להפצה, כי לא תמיד אפשר לזהות יהודי ברחוב. אבל את השחור קל מאוד לזהות. ולכן מכיוון שאיש מהשורה רואה את הבדלים האלה מיד, הרבה יותר קל לשכנע אותו שההבדלים האלה הם הבדלים מהותיים, ושהפער ברמת הציוויליזציה והידע יכול להיות מוסבר על ידי הבדלים במראה. ולכן הפרקטיקות הגזעניות, שהן בדרך כלל נדירות, כן הפכו לתופעה נפוצה בחברות שבהן התקיים מגע מתמשך בין קבוצות בעלות הבדלים חיצוניים, שנתפסו כמשמעותיים, ובמיוחד כאשר קבוצה אחת שלטה בקבוצה אחרת, דוגמת דרום אפריקה או דרום ארצות הברית. עכשיו, היה עוד גורם אחד
שהקל על התפשטות הגזענות במאה ה-19. וזה הפופולריות הגוברת של המדע. ואחד המדעים הפופולריים היה מדע של ביולוגיה. ובמאה ה-19, הגזענות בדרך כלל הציגה את עצמה כתפיסה מדעית. אז השילוב של מגע גובר עם הגזעים הלא לבנים. הפערים ההתפתחותיים בין אירופה לאזורים כמו לאזורים באפריקה ואסיה והפופולריות של התפיסות הביולוגיות יצרו קרקע פוריה להופעת התיאוריות הגזעניות. אוקיי, אז מהם המאפיינים של התפיסה הגזענית? אפשר לומר שבכל גזענות יש שתי טענות מרכזיות בסיסיות ועוד טענה אחת נוספת שקשורה לשתיים האלה. הטענה הראשונה היא שהאנושות מחולקת לקבוצות ביולוגיות שונות. שהמאפיין המרכזי של האדם איננו התרבות שלו או התחושה הפנימית שלו, אלא המוצא התורשתי שלו והמבנה הביולוגי שלו. והחלוקה הטיפוסית אז הייתה חלוקה לשלושה גזעים שמסומנים על ידי צבע העור. גזע לבן, צהוב, שחור, אם כמובן יש בין הגזעים האלה הבדלים פיזיים נוספים. וגם דיברו על תת חלוקה, למשל כמו הגזע הלבן, בתוך הגזע הלבן הבחינו בין עמים אירופאים, מה שלפעמים נקרא הגזע הארי ולפעמים הגזע הקפקזי. ועמי מזרח תיכון שהיו מוגדרים כגזע שמי. אבל אפילו בתוך תת החלוקה הזאת יצאו קבוצות הרבה יותר גדולות מלאום. הטענה השנייה היא שקיים אי שוויון בין הגזעים. ושאי השוויון הזה נגרם על ידי הבדלים הביולוגיים בין הגזעים. זה אי שוויון ביופי, באינטליגנציה, בכוח פיזי וכולי. הגזע בדרך כלל תופס יופי כקטגוריה אובייקטיבית. ונוטה כמובן לראות את הגזע שלו כגזע היפה ביותר. באופן תיאורטי, הטענה הראשונה בדבר חלוקה לגזעים לא חייבת להוביל לטענה השנייה. אפשר לטעון שהמוצא הגזעי קובע את אופיו של האדם, ויחד עם זאת להאמין שקיים איזשהו שוויון בין הגזעים האלה. משה הס למשל, חשב שיהודים הם גזע. אבל הוא לא דגל באי שוויון. אבל הס היה יהודי, זאת אומרת הוא היה שייך למיעוט קטן מקופח, והעמדה שלו לא הייתה עמדה טיפוסית. הגישה הגזענית בדרך כלל באה ביחד עם טענה שקיים אי שוויון בין הגזעים. וכאן זה ההפך מהלאומיות. אפילו הלאומנים הכי רדיקליים נהגו לטעון ברמה התיאורטית, שגם אם כל הלאומים נבדלים זה מזה, אבל יש לפחות איזשהו סוג של שוויון, או הם ראויים לאותן זכויות. לעומת זאת, בעיני גזענים, אי שוויון הוא דבר כמעט מובן מאליו. מה מסביר את ההבדל הזה? אז קודם כל, אפשר לומר שפשוט לאומיות וגזענות התפתחו בהקשרים שונים. הלאומיות הייתה תופעה פנים-אירופאית, תופעה ששללה את האידיאל של מדינה אוניברסלית, ולכן היא רצתה להקים מדינות לאומיות באירופה, וברור שבאירופה מדינות הלאום העיקריות היו פחות או יותר שוות בכוחן. אז לאומן צרפתי בדרך כלל לא התכוון להשתלט לגמרי על גרמניה. ולאומן גרמני בדרך כלל לא התכוון להשתלט לגמרי על צרפת. למרות שהם רחשו אהדה. לא רחשו אהדה זה לזה. בעוד שהגזענות הייתה תופעה שהתפתחה בהקשר של יחסים בין העולם האירופאי לעולם הלא אירופאי.
יחסים שהתאפיינו בהתבססות של שליטה אירופאית על אזורים אחרים של העולם. ולכן הגזענות התפתחה בהקשר של מצב של אי שוויון. ולעיתים קרובות נוח היה להשתמש בגזענות על מנת להצדיק מדיניות של אפליה. עוד סיבה אחת להבדל בין הלאומיות לגזענות בנקודה הזאת. היא העובדה שגזענות, בניגוד למרבית סוגי לאומיות, מציגה את עצמה כמדע ביולוגית דטרמיניסטי. וברגע שמאמצים תפיסה ביולוגית, נניח סוג של דרוויניזם, מתחילים לחשוב לא כל כך במושגים של שוויון, אלא במושגים של היררכיה בין מינים שונים. כי ברעיון האבולוציה תמון איזשהו רעיון של אי שוויון התפתחותי בין זנים שונים. ואם קבוצות של בני אדם הם זנים שונים, אז קל להניח גם את האי שוויון ביניהם. ובנוסף לשתי הטענות האלה, טענה בדבר החלוקה של האנושות לגזעים וטענה בדבר אי שוויון שקיים בין הגזעים, באה טענה נוספת שאינה בהכרח נגזרת מההיגיון של התיאוריה הגזענית, אבל היא מאוד שכיחה. והיא קשורה לבעיה מתודולוגית מסוימת של גזענות. אחת הבעיות הבסיסיות של התפיסה הגזענית הייתה איך לשלב בין הראייה הדטרמיניסטית של ההבדלים הביולוגיים בין גזעים שונים, לעובדת האחדות הביולוגית של המין האנושי. כי הרי מצד אחד, גזענים רבים חשבו ואפילו אמרו בפה מלא שגזעים שונים של בני אדם הם זנים ביולוגיים שונים. אבל מצד שני, אחד המאפיינים של זן בביולוגיה זה יכולת של זיווג והולדת צאצאים. בעלי חיים מזנים שונים בדרך כלל אינם מזדווגים ואינם מולדים צאצאים, והם מולדים, הצאצאים האלה נשארים עקרים. בעוד שכל בני אדם יכולים לקיים יחסי מין ולהוליד ילדים. אז גזענים נרצו להכיר בעובדה הזאת, אבל רבים מהם העלו את הרתיעה שלהם מזיווגים בין גזעים למישור הנורמטיבי. זה לא שבני אדם מגזעים שונים אינם יכולים להזדווג, אלא שאסור להם להזדווג. יש בגזענות רתיעה חזקה מאוד ממה שגזענים רואים כערבוב דם, ובעצם כהשחטת דם. כי כאשר גזע טוב יותר מזדווג עם גזע פחות טוב, אז זה מוריד את איכות הצאצאים שלו. אבל הטענה הנורמטיבית הזאת גם יצרה בעיות רבות. כי בעצם גם גזענים רבים הכירו בכך שהגזעים הקיימים הם תוצאה של ערבובים בין גזעים בעבר. והם ניסו בכל מיני דרכים למצוא פתרונות אד-הוק לבעיה הזאת. והניסיון הרצוני ביותר נעשה על ידי הוגה דעות המפורסם ביותר של הגזענות, שקראו לו ארתור דה גובינו. גובינו היה אציל צרפתי, דיפלומט וסופר מוכשר, ומגיל צעיר הוא התיידד עם אלכסיס דה טוקוויל, ובעצם הפך לבן החסות שלו. טוקוויל נטה להרגיש חיבה לאצילים אחרים, במיוחד כאשר הוא זיהה בהם כישרון רב, ואז נוצרה ידידות בין השניים. וטוקוויל מאוד עזר לקריירה של גובינו, למשל כאשר טוקוויל היה שר החוץ, הוא מינה את גובינו לתפקיד דיפלומטי בכיר בפרסיה, פרס. אבל תפיסותיו של גובינו היו שונות מאוד מהתפיסות של טוקוויל. בצעירותו הוא היה אתאיסט רדיקלי, דבר שעזר לו לאמץ תפיסות מדעיות חדשניות, אפילו כאשר שרר מתח בינן לבין הנוצרות. ואחר כך הוא חזר לחיק הנוצרות, אבל אז הוא אימץ דעות פוליטיות הרבה יותר שמרניות מהדעות של טוקוויל. ובתקופת שליחותו בפרס, גובינו מצא, כך הוא האמין, את המפתח להבנת ההיסטוריה האנושית. ובמיוחד בנוגע לשאלה מדוע נעלמות ציוויליזציות אנושיות. והתשובה שלו הייתה פשוטה.
הגורם הגזעי הוא האחראי על כך. האנושות מחולקת לגזעים. הגזעים האלה אינם שווים. והידרדרות התרבות מתרחשת כתוצאה מערבוב גזעי. גזע מוכשר יותר יוצר ציוויליזציה מפותחת, אבל אחר כך האוכלוסייה מתערבבת עם גזעים יותר נחותים, עד שבעצם אלה שיורשים את התרבות המקורית באים מגזע לגמרי אחר. ולכן הם לא יכולים לאורך זמן לקיים את התרבות שהם ירשו. וגובינו חשב שהגזע הלבן הוא הגזע המפותח ביותר, שהגזע הצהוב נמצא באמצע, והגזע השחור הוא הנחות ביותר. אבל הוא גם חשב שהגזע השחור והצהוב הם הרבה יותר טהורים ויציבים, שהגזע הלבן הוא הרבה פחות טהור, ושהגזע הלבן כל הזמן מוסיף לתוך עצמו אלמנטים גזעיים זרים. ולכן נגזר על ציוויליזציה של הגזע הלבן להידרדר. עכשיו, יש כאן בעיה, כי אם זה שהגזע המרובב ביותר הוא דווקא הגזע המפותח ביותר. אבל כאן לגובינו יש ניואנסים. הוא דווקא מכיר בכך שכל הגזעים הם תוצאה של ערבובים קודמים, ושבלי ערבובי גזע התחלתיים שום ציוויליזציה לא תקום. ערבובים מסוימים מולידים גזע חדש ויציב. אבל בשלב כלשהו, הערבובים מתחילים ליצור אנרכיה גזעית. זה ביטוי שלו. זאת מטאפורה אסתטית. יש כאן מעין רתיעה מהיעדר של סגנון אחיד. וזה כרגע מצב שבו נמצא הגזע הלבן. הוא כבר לא ערבוב יציב, אלא אנרכיה של אלמנטים שונים ומשונים. וגם בנוגע לסוגיית האחדות של המין האנושי, לגובינו הייתה תשובה מסוימת. הוא דווקא חשב שקיימת אחדות בסיסית בין בני אדם, שבכל גזע אנושי עולה ברמתו על בעלי חיים, ושכל בן אדם יכול לאמץ אמונה נוצרית. אבל בראשית הבריאה, צורות בני אדם לא היו כל כך מגובשות, וכמעט מיד לאחר הופעת האדם, האנושות התפצלה לגזעים שונים, אולי כתוצאה מאסונות טבע גדולים, וזה גרם לתהליך של יצירת הבדלים פיזיים, כל עוד הטבע האנושי היה גמיש וניתן לשינוי. ואחר כך ההבדלים האלה התייצבו, והם כבר לא ניתנים לשינוי. כמובן היו ספקולציות שלא הייתה לו דרך לבסס אותן. עכשיו, מה ההשלכות הפוליטיות של התפיסה הגזענית? אין קשר הכרחי בין תפיסת עולם גזענית לעמדה פוליטית כלשהי, אבל בכל זאת קיים קשר היסטורי חזק בין הגזענות לתפיסות שנמצאות בצד הימני הרדיקלי של המפה הפוליטית. וברור מדוע. הרי גזענות היא תפיסה שמנוגדת לעיקרון האינדיבידואליזם ולאידאל הקדמה, ואז קשה לשלב אותה עם ליברליזם. וזו תפיסה שדוגלת באי שוויון ביולוגי, ואז יש לה בעיה עם סוציאליזם. ולכן היא משתלבת טוב יותר עם סוגים מסוימים של השמרנות. דרך אגב, אחד הראשונים שיצא נגד ההשלכות האפשריות של התיאוריה הזאת, היה הידיד של גובינו, אלכסיס דה טוקוויל. יש התכתבות ענפה בין גובינו לטוקוויל, וגבינו שלח את הספר שלו לתוקוויל, כי תוקוויל היה מורה הדרך שלו. תוקוויל קרא את הספר ואמר לגבינו שני דברים. קודם כל הוא אמר שמבחינה מדעית התזה שלו לא הוכחה, אבל מה שהדאיג את תוקוויל עוד יותר היו השלכות המעשיות של התיאוריה. ותוקוויל אמר שההשלכות המעשיות עלולות להיות חמורות, כי הן נותנות הצדקה למקרים קיצוניים ביותר של אי צדק ואי שוויון. הן בעצם נוטלות תקווה ממרבית האנושות. כי מה שהתיאוריה הזאת בעצם אומרת,
היא שעל רוב בני אדם נגזר לחיות בתנאי בערות, עוני והיעדר תרבות, שאין להם סיכוי לקדמה. ותוקביל ששלב בהגותו ליברליזם והטפה לאתיקה נוצרית, סירב לקבל את הגישה הזאת. הוא אמר לגומנות, תסתכל מי מפיץ את הספר שלך. אנשים בדרום ארצות הברית משתמשים בו על מנת להצדיק את העבדות. הוא אמר, שמע, אני אוהב את המחבר, אבל אני לא אוהב את הספר. עכשיו, סוגיית ההשלכות המעשיות של תפיסה זו או אחרת, היא סוגיה מאוד מורכבת. כי לא קיים קשר ישיר בין מחשבות למעשים. ואני אמרתי, בהקשרים אחרים, לכל תיאוריה מופשטת יכולות להיות השלכות מעשיות שונות לגמרי. אבל נדמה לי שדווקא במקרה של הגזענות, מגוון ההשלכות האפשריות הרבה יותר מצומצם. בהיסטוריה המודרנית, כמעט כל חברה שאימצה תפיסה גזענית, הייתה נגועה באפליה קיצונית, שעבוד ואפילו רצח עם. ובשל כך, המילה גזענות קיבלה את הקונוטציות השליליות שלה. והסיבה לכך היא כנראה תמונה בדטרמיניזם הביולוגי של התפיסה. והדטרמיניזם הזה מבטל את השיפוט המוסרי ביחס לסוגים מסוימים של בני אדם. כי בכל תפיסה מוסרית חייבת להיות הנחה של חופש בחירה ברמה כלשהי. הנחה שלבני אדם יש אפשרות לשנות את מצבם ואת התנהגותם. התפיסות האחרות שדוגלות באי שוויון לפחות משאירות לכל בן אדם סיכוי תיאורטי להיות בן אדם אחר. אני יכול להתעשר. בן אדם ששייך ללאום אחד יכול להתבולל אל תוך לאום אחר. אבל אם הגורם הביולוגי הוא זה שקובע, אז אין אפשרות של שינוי. אין אפשרות להגדרה עצמית של האדם. וברגע שקובעים את ההבדלים בין בני אדם על בסיס של אופי הביולוגי שלהם, כאן קצרה הדרך לדה-הומניזציה של הגזע הנחות. ואז לעתים קרובות, המסקנה היא לשעבד או אפילו לחסל גזע אחר. ולכן כאשר אנחנו רואים גזענות בדרום ארצות הברית, אנחנו גם רואים עבדות. ורצח עם לעתים קרובות מתבסס על תפיסה גזענית. זה לא רק מקרה של היהודים. אפשר לקחת למשל את הדוגמה של רצח עם ברואנדה. ברואנדה ליבה אתנית היה בסיס גזעי, כי יש הבדלים מובהקים במראה החיצוני בין טוצי להוטו. הבדלים שהקלו על הפצה של השנאה הגזעית. שאלות בינתיים? אוקיי, אז עוד 5 דקות אני אקח מכם, כדי לא לקחת את 5 דקות בשיעור הבא. אז אני חוזר לגובינו. גובינו עצמו לא היה ריאקציונר צער אופקים, והוא לא השיג שום מסקנות מעשיות מהגישה שלו. בעצם למה להשיג מסקנות אם הכל נגזר על ידי חוקי הביולוגיה? גובינו היה פסימיסט. הוא חשב שנגזר לציוויליזציה הארית להיעלם, כמו האלפים בסער הטבעות. אין מה לעשות עם זה. כאציל גאה, הוא קיבל את ההיעלמות הזאת עם שוויון נפש אריסטוקרטי. הציוויליזציה הלבנה הגבוהה תהרס, כפי שכבר נהרס החלק הטוב ביותר שלה, האצולה הגבוהה. וגבינו כמובן לא היה לאומן אורגני. על איזה לאומיות אפשר לדבר
כי בין אזרחים שונים של צרפת אין שום דבר משותף. הציבור המשכיל שייך בעצם לגזע שונה מהעיקרים הפשוטים. טוב, אני לא מדבר שוב על ניתוח סוציולוגי שהיינו מסכימים איתו, אבל זו התפיסה, זה המיתוס. אז גבינאי אמן שמרן קלאסי, אוהד מלוכה, סולד מדמוקרטיה, אבל לא לאומן. והייתה לו דווקא חיבה ליהודים. הוא טען שהם עם חזק שקרוב באופיו לגזע הלבן הדומיננטי. ומאידך, חלק מהלאומנים האירופאים התקשו לקבל גזענות. ברס לא היה גזען. וגם לאומן צרפתי הרבה יותר קיצוני מברס, שקראו לו שארל מורה, לא אימץ תפיסה גזענית. מורה היה עד כדי כך ריאקציונר שהוא סלד מעצם הרפובליקה הצרפתית ומהאומנות הרומנטית שהוא זיהה עם המודרנה. הוא חלם על החזרת המלוכה לצרפת ועל פיתוח התרבות הצרפתית על פי הדגמים הקלאסיים של המאה ה-17. הוא גם היה אנטישמי מובהק. הוא הצדיק התנגשויות בפוליטיקאים מהשמאל והוא אפילו שתף פעולה עם משטר וישי של פיטן. אבל אפילו הוא לא אימץ את תפיסת הגזע. כי תפיסה כזאת הייתה מערערת את האחדות של הלאום הצרפתי. ובכל זאת, מה שאנחנו רואים בנסיבות ההיסטוריות של אירופה של סוף המאה ה-19, הוא שלמרות כל ההבדלים בין לאומיות לגזענות, בשיח הפוליטי של אותה תקופה, מתחיל להסתמן שילוב בין השמרנות, הלאומיות והגזענות. והרטוריקה הגזענית ששואבת מתיאוריות מהסוג של גובינו הופכת לפופולרית בקרב מספר לא מבוטל של שמרנים אורגניים, אם כי לא רק אצלם. כי אנחנו, אם רוצים לנהל מדיניות קולוניאלית תוקפנית, התיאוריה של אי שוויון בין גזעים מאוד עוזרת. ואם אתה לאומן אורגני שרוצה להיות אנטישמי, גם כאן אתה יכול להשתמש במושגי הגזע, כמו שראינו אצל ברס. ואם אתה מתנגד חריף של הדמוקרטיה, אתה יכול להצדיק את הסלידה מהמונים באמצעות תפיסה גזעית. זאת אומרת, למרות שההקשר הרחב להתפשטות הגזענות הוא היחסים בין העולם האירופאי לעולם הלא אירופאי, אפשר לנצל את הגזענות גם לצרכי פנים. והוגה שאולי טוב מכולם מסמל את השילוב בין הגזענות ללאומיות הקיצונית, היה היוסטון סטיוארט צ'מברלן, שעליו אנחנו נדבר בתחילת השיעור הבא, ואז אנחנו נעבור לפשיזם. ובזה נסיים את הקורס שלנו. תודה רבה לכם. אני דיברתי בסוף השיעור שעבר על כך שבעצם יש הבדלים בין תפיסה של לאומיות רדיקלית לגזענות, כי הן לא ממש תואמים זה את זה, והבאתי גם את הקושי בגלל זה לשלול את היהודים המתבוללים. טוב, אז אני אמרתי כמובן שטות, ואחר כך תיקנתי את עצמי בשיעור שעבר. דרייפוס, עד כמה שאני יודע, לא, אף פעם לא היה קתולי, אבל הוא היה לחלוטין יהודי מתבולל. ואז דווקא בהרבה מקרים הגזענות חודרת לשיח לאומני שמרני באמצעות האנטישמיות, כן? כי המוצא הביולוגי זה הדרך היחידה בעצם, או כמעט יחידה, להבחין ביהודי שהוא יהודי מתבולל לגמרי. ודיברתי על התפיסה של גובינו הגזענות שלו לא הוביל אותו לאומיות, אלא הוא היה סוג של שמרן פסימיסטי. אבל היו דעות שכן ניסו לשלב
בין לאומיות רדיקלית לגזענות, והדוגמה הטובה ביותר ואולי המובהגת ביותר זה ההגות של בן אדם שקראו לו היוסטון סטיוארט צ'מברלן. צ'מברלן היה אנגלי במוצאו, שמגיל צעיר חי ביבשת אירופה, ובעיקר בגרמניה, והוא הפך לגרמנופיל מושבע. הוא התאהב בתרבות הגרמנית, ועם הזמן התחיל לראות את עצמו כגרמני. את ספריו הוא כתב בגרמנית, הוא התחתן עם ביתו החורגת של ריכרד וגנר, והיה מקורב לאינטלקטואלים גרמנים לאומניים. בזמן מלחמת העולם הראשונה הוא רכש אזרחות גרמנית וכתב דברי תעמולה נגד בריטניה, מדינה שבה הוא נולד. ובשנותיו האחרונות לפני מותו ב-1927 הוא אפילו הצטרף למפלגה נציונל סוציאליסטית והיטלר ביקר אצלו כמה פעמים. את ספרו המפורסם ביותר שנקרא יסודות המאה ה-19 צ'מברלן פרסם בשנת 1899. ושם הוא פרס את תפיסת עולמו, שהייתה תפיסת עולם גזעית. בהרבה מובנים, התפיסה שלו הייתה דומה לתפיסה של גזענים אחרים. הוא דיבר על הגזע הארי כגזע האציל, שממנו נוצרו העמים הטבטונים, שהם הבסיס לציוויליזציה המערבית המודרנית. הוא האמין באי שוויון בין הגזעים, והוא בעיקרון התריע נגד ערבובים בין גזעים שיוצרים מעין אנרכיה, ומנוונים את הגזעים האצילים. אבל בהגות של צ'מברלן קיימים גם כמה היבטים שמבדילים אותו מהוגים גזעניים אחרים, כמו גובינו. וההיבטים האלה הם דווקא אלה שמאפשרים לו להעניק למושג של לאום משמעות גזעית. עכשיו, בעיקרון אין סתירה הכרחית בין מושג הלאום למושג הגזע. קבוצה לאומית מסוימת יכולה לפתח גם תודעה גזעית, ולהתחיל לראות את עצמה לא רק כקבוצה שמהווה אישות מדינית נפרדת, או כקבוצה שיש לה מאפיינים תרבותיים משותפים, אלא גם כקבוצה שיש לה מוצא ומאפיינים ביולוגיים משותפים, שמבדילים אותה מקבוצות אחרות. אבל על מנת שקבוצה לאומית תפתח תודעה גזעית כזאת, צריכים להיות אצלה זיכרונות שהופכים את הסיפור הגזעי למשכנע. כמו ביפן. היפנים ראו את עצמם גם כקבוצה לאומית פוליטית תרבותית וגם כגזע. וזה התאפשר בזכות הקיום הנפרד של האומה היפנית. יפן היא אי, ולאורך מאות שנים היא ניתקה את עצמה משאר העולם. ולכן היפנים יכלו לתפוס את עצמם גם כתרבות וגם כגזע נפרד. במידת סבירות גבוהה מאוד. אבל באירופה קשה היה לתפוס את הלאומים כגזעים נפרדים. מצד אחד, התודעה ההיסטורית של העמים האירופאים לא כל כך אפשרה להם לחשוב על עצמם כאחידים מבחינה גזעית. הרי הסיפור ההיסטורי של אירופה הוא סדרה של תנועות אוכלוסייה, כיבושים וערבובים. והאירועים האלה היו בגדר של ידע כללי. ומצד שני, החלוקה הגזעית חצתה את גבולות הלאומים באירופה. גזע היה קטגוריה רחבה שכללה בתוך עצמה קבוצות לאומיות אירופאיות רבות. אבל צ'מברלן רוצה להתגבר על הבעיות שעומדות בפני ראיית הלאומים האירופאים כקבוצות גזעיות. והוא עושה את זה באמצעות המהלך הבא. קודם כל, בכלל, כאשר הוא דן בגזעים, הוא עוסק פחות בגזעים הגדולים, כמו גזע לבן, הצהוב והשחור, אלא הוא מתייחס כמעט לכל סוג של חברה אנושית במושגים ביולוגיים גזעיים. אפשר לומר אולי שהוא מיישם את הניתוח הגזעי ברמת המיקרו.
מבחינתו, גזעים בקרב המין האנושי מקבילים לא כל כך לזנים נפרדים של החיות, אלא יותר לגזעים בתוך אותו זן, כמו גזעים של סוסים או של כלבים. והוא אכן מביא הרבה דוגמאות של טיפוח גזעים אצל סוסים או כלבים, כאשר הוא דן בתהליך של היווצרות של גזעים אצל בני אדם. ושנית, לגזענות של צ'מברלין יש נימה אופטימית יותר מזאת של גובינו. הגזענות של גובינו מסתכלת בעיקר אחורה. היא נוטה לראות את ההיסטוריה כתהליך של התנוונות גזעית. ואילו צ'מברלין שם דגש רב יותר על איך גזע נוצר ומשתפר. וכאן ההשוואות עם טיפוח גזעים אצל חיות עוזרות לו. כי הסתכלות כאן היא הסתכלות קדימה, לעבר התכלית של טיפוח הגזע המשובח. ואומנם צ'מברלין מדגיש שאי אפשר לבצע ניסויים של טיפוח הגזע אצל בני אדם, כמו שאפשר לבצע אותם אצל חיות, אבל בכל זאת, הדגש הזה אצל צ'מברלין על תהליכי השבחת הגזע, תומן בעצמו את האפשרות של הינדוס גזעי. שלישית, אומנם צ'מברלין מטריע נגד האנרכיה הגזעית שנוצרת כתוצאה מערבובים בין גזעים שיצאו מכלל שליטה, הוא איננו מתנגד לכל סוג של ערבוב בין גזעים שונים. הוא לא מאמין שהיו קיימים בראשית הימים גזעים טהורים. להפך, גזעים טהורים מתגבשים כתוצאה מתהליך של ערבוב של סוגים שונים של בני אדם. כמו שזנים משובחים של חיות נוצרים כתוצאה מערבוב של חיות מכמה זנים. והוא מביא לדוגמה את האתונאים, שלטענתו נוצרו כעם כתוצאה מערבוב של בני אדם המשובחים ביותר מקרב עמים שונים. זאת ועוד, כאשר קיימת קרבה גזעית רבה מדי בין חברי הקבוצה, וכאשר הזיווגים מתאפשרים רק בתוך קבוצה מצומצמת, זה מוביל להתנוונות, לדגנרציה. והדרך למנוע את ההתנוונות היא מדי פעם להזריק דם חדש לתוך הקבוצה. וצ'מברלין מביא לדוגמה את ההוגנוטים הצרפתים שהתיישבו בברלין ותרמו כל כך לתפיסתו לפרוסיה. והרי צ'מברלין עצמו היה אנגלי שהתיישב בגרמניה ואימץ זהות גרמנית. אם כי צ'מברלין מסייג ואומר כי ערבובים צריכים להיות מאוד מבוקרים ולא להפוך לכלל. ברגע שערבוב מסוים יוצר גזע משובח, צריך לשמוע עד כמה שיותר על טוהר הגזע, ורק מדי פעם להזריק דם חדש, על מנת למנוע התנוונות. אבל עדיין התפיסה שלו היא לא תפיסה דטרמיניסטית לחלוטין. היא מאפשרת רמת גמישות מסוימת. וכאן אנחנו מגיעים לנקודה האחרונה שחשוב להדגיש בהקשר שלו, ושנובעת מכל שאר הדברים שאני ציינתי, וזה שצ'מברלין רואה גם את הקבוצות הלאומיות במושגים הגזעיים. הרי בעיני צ'מברלין, ההבדלים הגזעיים קיימים לא רק בין גזעים גדולים, כמו הגזע הארי או גזע שחור, אלא בין קבוצות גזעיות קטנות יותר. והקבוצות האלה מתגבשות כתוצאה מערבוב של מרכיבים שונים. והראייה הזאת מאפשרת לו לענות לטענת ההוגים כמו ארנסט רנן, שאומרים ששום לאום אירופאי איננו גזע. כי הרי לאומים אירופאים נוצרו כתוצאה משילוב של שורשים גזעיים שונים. צ'מברלין אומר, כן, זה נכון. אלא שזה לא סותר את התפיסה שלו. הרי אף גזע לא קיים, לא היה קיים מראשית העולם. הגזעים מתגבשים לאורך ההיסטוריה. וככל שעם כלשהו חי יותר זמן ביחד, כך הוא הופך יותר ויותר לגזע בעל מאפיינים ביולוגיים משלו.
אבל משום שגם צריך למנוע ערבוב גזעי בלתי מבוקר, חשוב מאוד שאחרי שתתרחש ההתאפיינות הגזעית בתוך קבוצה לאומית מסוימת, הזיווגים ימשכו רק בין חברי אותה קבוצה לאומית. ובעצם מדינות הלאום הן מסגרות שאמורות להבטיח זאת. זאת אומרת, הלאומים האירופאים נוצרו מגזעים שונים, אבל ברגע שהם נוצרו, המדינה הלאומית עוזרת להם לפתח, לשמר ולהעמיק את הייחודיות הגזעית שלהם. וכך בעצם צ'מברלין שלב את הלאומיות בתוך התפיסה הגזעית שלו. היא הייתה תפיסה די ייחודית והיא לא הפיינה את הלאומיות האירופאית בכללותה. אבל הייתה לה השפעה על דרכה מיוחדת של הלאומיות הגרמנית בתחילת המאה ה-20. ובמיוחד על התפיסות של הנציונל סוציאליסטים, שבאידיאולוגיה שלהם ניסו לשלב בין הגזענות ללאומיות הגרמנית המסורתית. ועל זה אנחנו נדבר עוד בסוף הנושא האחרון. אוקיי, אני סיימתי נושא הגזע, ואולי יש לכם שאלות. כן, בבקשה. לא, הוא לא בעד שילובים. הוא אומר שהגזעים, המיקרו-גזעים האלה, הגזעים ברמה לאומית, הם תוצאה מהשילובים הקודמים. כן, אבל זה כן מאפשר בעצם לשלב בין לאומיות גרמנית לתיאוריה גזענית יותר רחבה. כי לגובינו זה בלתי אפשרי, כי גובינו למשל חושב שצרפתים הם, יש בקרב תושבי צרפת שלושה גזעים, והגזע העליון הוא הגזע של האצולה מצפון צרפת. כך הוא חושב. כן? אז במובן, אם אתה אומר את זה, אז אתה כבר הורס כל סוג של סולידריות לאומית. בעצם המטרה הפוליטית של זה, זה היא לומר שדמוקרטיזציה זה סוג של בעצם הרס המצב הטבעי שבו האנשים הטובים ביותר, זאת אומרת האצילים מצפון צרפת הם אלה שצריכים לשלוט. כן? אז אצל צ'מברלין להפך הוא אומר, אוקיי, אז תוך תהליך של מאות שנים התגבשו גזעים יציבים. ומדינות לאום עזרו להתגבשות הגזעים האלה, ועכשיו כבר אסור לאפשר שילובים ברמה בלתי מבוקרת. ברמה מסוימת כן, אבל שוב, זה לנציונל סוציאליסטים זה לא אמור להפריע, כי הם גם מסתכלים ברמה, עוד נדבר על זה, הם גם מסתכלים על הרמה של הרמה הכלל אירופאית, כלל עולמית, והם עושים כל מיני דירוגים של גזעים ועמים שונים. כן, אוקיי. אז סיימנו עם הנושא הזה.